נמצאים עכשיו בחצר קידוח רם 11. הקידוח הזה תפקידו לתגבר את אספקת המים לכל האזור פה, לכל החקלאות באזור, שהיא חקלאות של כל היישובים הדרוזים שמגדלים פה תפוחים, דובדבנים וחקלאות נוספת. אנחנו מצאנו פה מים שהם נמצאים בגובה 615 מטר. קנינו ציוד מיוחד מגרמניה כדי להוציא את המים האלה מהעומק הזה. חברת מקורות היום הגדילה את היקפי הפיתוח שלה לרמה של מיליארד וחצי שקלים בשנה, כשחלק מהכסף הזה מנותב לקדיחה של קידוחים ולפתרון מצוקות מים באזורים שונים בארץ, כמו לדוגמה הקידוח הזה. אנחנו מבצעים עוד תחנות, מתקני טיפול, מאגרים וכל מה שנדרש בכדי לאפשר אספקת מים סדירה, בין אם לחקלאות ובין אם לצריכת מים לשתייה. פה מה שאנחנו רואים כרגע זה הקדח של הקידוח. דרכו כרגע אנחנו מכניסים את המשאבה שרואים את החלקים שלה. זאת משאבה שבנויה מ-27 מטר אורך, שהיא נכנסת כרגע לעומק של 960 מטר מתחת לפני הקרקע. ומים זה לא מובן מאליו. אנחנו במקורות עושים את הכל כדי לספק מים גם לחקלאות בצפון הגולן וגם לכל עם ישראל. הפרויקט הזה מבחינתנו, אנחנו נמצאים ברגע של גזירת סרט. זה גאווה מבחינתנו לאפשר לתושבים את אספקת המים שלהם ראויים. אנחנו נמצאים פה במעמד שהוא ממש מרגש מבחינתנו, סיומו של פרויקט שהתחיל בקדיחה של קידוח, היום אנחנו ציוד שלו, והיום בעצם בסוף שבוע הזה אנחנו נוכל להפעיל ולספק מים לכל מערכת אספקת המים לחקלאות. גאווה אמיתית.